этого канала. Экс-глава партии Кайдзи подала сегодня спикеру Кнессета Руби Ривлину заявление о... זבדיאל, יש עכשיו משחק הכי חשוב של הליגה הקורדיסטנית. בן דוד שלי מצד האימא משחק שם, וגם סבתא שלי, ג'מילה, יושבת בקהל. אבל אני לא יכול לא לראות עכשיו את הסרט הזה. אני חיכיתי לו הרבה מאוד זמן. תגיד, זה משחק ליגה א'? לא, זה משחק גביע. גביע? באמת גביע? זה מספר 9? זה בורק. זה בורק, שחקה חבל לזמן. הוא רואה זה שופט הזה? שבוע שעבר הסלעים חבל לזמן. כלב עם כלב. כלב עם כלב. אני אומר לך, עכשיו הוא יחזקו. אתה רואה אותו את זה, עושים מאחורה? הנה הוא קיבל מלוק הזה. זה בטוח שלי. תראו אותו עכשיו. כמעט. כמעט כל. לא, הנה חזר אליו. בורק הזה יחיז גול.